גלאזר חוזר מהר מאוד אל השער, כי נתניה בהתקפה נוספת, והכדור הולך פנימה! רומסי כבש במשחק האחרון נגד מכבי חיפה, הוא כובש גם נגד הפועל באר שבע, הוא כבש עוד שער העונה נגד הפועל באר שבע, יש לו 5 שערים ב-11 הופעות, זה מה שנקרא להוציא את המקסימום משחקן. מכבי נתניה עולה ל-1-0. עוד מילה אחת, אחד על הלחץ של, מכבי נתניה ועל ההגבהה הנהדרת של קוסטנטין, שים לב, הוא מזהה תורמסי לבד, כי באר שבע רוצה לצאת למתפרצת, והוא מגביה לו כדור הכי נוח שבעולם, וברגע שגלאזר לא מצליח לצאת כמו שצריך, תורמסי פשוט צריך רק לגעת בכדור בצורה עם רגש נכון ולפגוש את הרשת. השחקן הגנאי שיהיה בן 28 בשבוע הבא, עם תרומה גדולה לריצה הנהדרת של מכבי נתניה, והוא הולך שוב אל המסגרת וסוחט קרן. ליטה נהדרת, זה תורמסי הולך טוב, טיפה מתחת למשקוף, אבל גלאזר מספיק ערני להדוח לקרן. רוני, ספרי לנו. קויגון. אברהם. בואו! יואו! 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 איזה גול! איזה שער! תומאסי! הוא מכיר בגדולתו של השער הזה, סביליה, תאר אותו. להוציא עוצמה כזאת מהמקום, שים לב, הוא מקבל את הכדור, שים לב, הוא מהמקום משחרר עוצמה כזאת של ביתה, באמת לא נתקלתי הרבה זמן, תורמסי, אתה יודע, שהכל הולך לך, הכל הולך לך, אז הוא מפקיע את הראשון, והוא משחרר ביתה פשוט עצומה אל בין חיבורי הקורות לפינה הקרובה. והנחישות של אביב אברהם היא זו שמסדרת לו את הגול. נתניה לא מסתפקת ב-2-0, היא נתנה שלישייה למה.